טוב, דני, אנחנו כאן מכינים לך הפתעה קטנה. הבנתי שאתה חוגג 50 וכבר הכנת לעצמך את כל המסיבות האפשריות ולא השארת מקום להפתעה, אז אני בטוח שמזה אתה תופתע, שיהיה לך מזל טוב, יש לך בנות מקסימות ותהנה. יש לך שם של ילד, אז אני בטוח שגם אתה בנשמה ילד. תמשיך לעקוב אחרינו ומזל טוב, תהנו. אני לבד יושב המון מזל טוב ולרגל יום הולדת שכל מי שנולדים חיים לשמו ובעזרת השם נשמח אותך 50 שנה הזאת. מזל טוב, בריאות, אושר, הצלחה. קיני שוב בכוח ולא לשכוח שאהבה כזאת יש פעם בחיים מהשמיים. לך ליום הולדת, המון מזל טוב. מה המועד שלנו? שיהיה לך הרבה מזל טוב, שתמשיך להיות אוהד שלנו, שיהיה לך חיים טובים, שתחוג גם בעוד 50 שנה אנחנו מקווים, ושיהיה לך רק טוב. כמו טיפות המים, מעניק לך אהבה, שתלטף את הנשמה. ודני, שלום, שיהיה הרבה מזל טוב, שיהיה לך הצלחה בכל אשר תלך, בכל אשר תעשה, שיהיה לך הרבה הצלחה בחיים, הכי חשוב בריאות, ושיהיה הרבה מזל טוב. שוב בכוח ולא לשכוח שאהבה כזאת יש פעם דני, שהרבה מזל טוב מהמודמת, הרבה אושר בריאות, יש פה דברים שאנחנו נתחלק טובה, הרבה בריאות, אושר, מעניק לך אהבה שתלטף את הנשמה מהשמיים נופל כמו טיפות המים ומעניק לך דני, המון מזל טוב, להגיע לך לגיל ה-50, מספר יפה, ומאחל לך המון אושר, בריאות, הצלחה, תמשיך להיות אוהד של בית"ר ירושלים, עיני הופ. דני, המון מזל טוב לרגל היום הולדת 50, שיהיה לך רק בריאות, אושר ואריכות ימים. מזל טוב. שתחבקיני שוב בכוח ולא לשכוח שאהבה כזאת. דני היקר, מאחלים לך, אני בשם השחקנים גם, מזל טוב, גיל מדהים, מאחלים לך בריאות, אושר, תמשיך לעשות חיים, תפנק את עצמך, את כל מי שסביבך, ותבוא לבקר אותנו, נשמח לראות אותך. מזל טוב. שתלטף את הנשמה. דני, אני רוצה לך באמת המון אושר והצלחה בכל, ותזכיר לך לימים מהחיים. מהשמיים נופל כמו טיפות המים ומעניק לך אהבה שתלטף. דני, רצינו לאחל המון מזל טוב, המון בריאות, אריכות ימים, שבעזרת השם נזכה לראות אותך במגרשים, נשמח אותך וננצח בשבילך, וזהו, אריכות ימים, מזל טוב. מזל טוב, דני. את הנשמה, אני שלך, רק שלך, אני מגשים איתך את כל... יום הולדת שמח, דודני. יום הולדת שמח דודני, אוהבים אותך, הרבה נשיקות וחיבוקים, ביי ביי. ולא לשכוח שאהבה כזאת יש פעם בחיים מהשמיים נופל כמו טיפות המים ומעניק לך אהבה שתלטף את הנשמה